יאללה, בואו נדבר. בסעיף ב'. מקודם דיברנו מה קורה בנקודה של הקודקוד הרביעי. אמרנו, יש מרחקים עד הנקודה הזאת, פתרנו, ראינו, אמרנו כל השדות שווים. פה אנחנו מסתכלים על הנקודה האמצעית. כלומר, כל מה שקרה לנו בסעיף הקודם לא מעניין כבר. אוקיי? תפסיק לעניין אותנו. אנחנו מסתכלים מה קורה בנקודה המרכזית שלנו. אנחנו יודעים שבמאוין האלכסונים הם גם חוצי זווית, ולכן אנחנו מסתכלים כרגע רק על המשולש הזה, אוקיי? אנחנו יודעים שזה 30, פה יש לנו 60, אנחנו יודעים את כל הזוויות. אם אנחנו יודעים את A שזה היתר, אז אנחנו יודעים שזה A חלקי 2, אז זה שור 3A, וכל זה משחקי גיאומטריה. זה משפט זהב כזה. משולש זהב, נכון. צלעות במשולש זהב. יש לך צלעות זהב. כאילו אם הייתי צריך פיתגורס או... כן, תופס, תופס. מה זה? 100% תופס. לא, לא יצא, שבון דפוק. לא משנה, נו. יאללה, בואו נמשיך. עכשיו, אני מסתכל על הנקודה הזאת, אני רוצה לדעת מה השדות שם, אז אני לרגע עוזב את הנקודה שם ואני עובר לפה, כי לצייר את כל הוקטורים בצורה מסודרת. כשאני מסתכל, אני יודע שנתחיל מ-E2, השדה שהוא מייצר זה ממנו והלאה. כשאני מסתכל, אני יודע ש-E2 נמצא בזווית 60 מעלות מעל האופק, כשאני מסתכל נגד הכיוון של ציר X, זה הדבר הזה, ולכן ההמשך שלו יהיה אותו דבר. האלכסון הוא נשאר כמו בבעיה הקודמת, מכיוון שהצד, הקודקוד הרביעי, גם כן יושב על האלכסון, אז מהבחינה הזאת הכיוון לא השתנה לי בשביל E2. עבור E1 ו-E3 אני יודע שהם יושבים על האלכסון הראשי, האלכסון הארוך נקרא האלכסון הראשי, ואנחנו מגלים שהוא יושב 30 מעלות מעל האופק. אוקיי? הוא 30 מעלות מעל האופק. כי זה חוצה בעצם, האלכסונים חוצים. בדיוק. אין ביטוי לשדה שמצאנו אבל? ל-E4 גם? Q4. אין קשר אליו. הוא משהו אחר. השדה הוא לא מפעיל בנקודה... על הכוח האמצעי עכשיו? לא. השדה שלו זה משהו עצמאי. אז אני יודע שהשדות שמפעילים החלקי Q3 ו-Q1 הם בכיוון האלכסון הראשי שלנו. כאשר Q1 הוא חיובי ולכן הוא מפעיל שדה ממנו החוצה, ו-Q3 הוא חלקיק שלילי ולכן הוא מפעיל שדה מבחוץ לתוכו. אבל יוצא ששניהם מתחברים ותורמים שדה באותו כיוון. אוקיי, אז עכשיו שיש לי את כל תרשים הוקטורים הזה, הנקודה הזאת זה נקודת מרכז המאוין שלי. זה כמו מה שאמרנו קודם, שבגלל שזה חלקיק שלילי, אז זה הפוך, כאילו, זה כמו שעשינו מקודם. חלקיק השלילי פשוט מושך אליו, זה הכל. אתה יודע שיש לך חלקיק עכשיו שמושך אליך. ואני יודע שיש דחייה בין שתיהם, אז כאילו, אני יודע שיש דחייה בין Q1 ו-Q3, אז הוקטור שכולו במעלה. אין דחייה ביניהם, אני יודע שיש לך חלקיק סליחה, נכון, יש חיבור. שפשוט מייצר שדה מבחוץ לתוכו. השדה החשמלי של Q3 הוא משהו כזה. נכון, אוקיי, נכון. הוקטורים תמיד הם מבחוץ לתוך החלקיק. נכון. כשאנחנו מסתכלים מה השדה פה, החלקיק נמצא למעלה. נכון. לכן הוקטור שהוא מייצר, השדה שהוא מייצר זה בכיוון הזה. אוקיי. אוקיי? וב-Q1 זה כלפי חוץ, אז זה גם עולה במעלה. בדיוק, אז יוצא שהם אותו דבר. שמואל אמר משהו נכון, פה דווקא יהיה נוח לעשות חיבור וקטורי, כי בסך הכל זה לחבר את 1 ו-3 ביחד, לחבר את 2 עם עצמו, בעצם עם כלום, ואז מפה אפשר לעשות משפט פיתגורס, וזה יוצא הרבה יותר נוח. גם אפשרות למי שיותר נוח לו. אוקיי? אז זה החישוב. כשאנחנו עושים את זה ממש לפי משוואות, מי שרוצה לעשות את זה בוקטורים, יכול לחבר את שדה של 1 ושדה של 3 ביחד, יכול, ומה שמקבלים בריבוע, ועוד E2 בריבוע, זה השדה השקול, וזווית גם כן, אתם יכולים למצוא בלי בעיה. אתם יודעים את הזווית אבל יש לנו 90 מעלות? כי יש לנו את ה... מה זה? בין האדום לסגול יש זווית של 90 מעלות? כן, כל הדבר הזה זה 180, נכון? כן. זה 30, זה 60. זה משאיר לך 90. מעבר לזה שזה נופל, השדות של החלקיקים נופלים על האלכסונים. בגלל שהאלכסונים הם ניצבים אחד לשני, ולכן גם השדות ניצבים. אז
אז איך שנוח לך, להשתמש במשפטים או ממש לחשב.